האם תעז להגדיר מחדש מה אפשרי? איזה מקום גורם לך לקום, להתארגן ולרדוף אחרי הצעד הבא? מקום שקורא למציאות שמעצבות אגדות, ממלאות צנצנות וזהב שמסובב ראשים על המשקל. לבד, עם האדמה שמגיבה רק אליך, ושלעולם לא נגמרת בהבטחה. לראות דרך הדורה, ולקות את האדמה אטום. העולם מצטמצם לכל סריקה איטית, עד שאות אחד חותך את הרעש. צליל שאומר לך להתחיל לחפור. הוא מפיל אותך על הברכיים ונותן לך את הממצא שאומר לך להמשיך הלאה. כי עם ה-GPZ 8000 הצייד רחוק מלהסתיים והאדמה מתחננת להישבר. העולם קורא, אז תענה.